הגענו לשיעור קריטי בקורס גוגל אדס. היום נדבר על הנושא הכי חשוב להצלחת קמפיינים. נדבר על מעקב המרות ויבוא המרות אופליין. בשיעורים הקודמים הבנת איך לכוון קמפיין ולהביא תנועה. היום תלמד איך להתקין את מערכת העצבים והחושים של גוגל. בלי מעקב המרות מדויק ומבוסס ערך, הקמפיינים שלך ירוצו בעיניים עצומות. בשיעור הזה נהפוך את מעקב המרות למנוע הצמיחה של העסק שלך. בוא נתחיל עם הבנת הדרך שבה האלגוריתם חושב. בעידן ה-AI, כשאתה משתמש באסטרטגיות ביידינג חכמות כמו מקסום המרות או מקסום ערך המרה, גוגל לא משתמש באינטואיציה אנושית. הוא פועל אך ורק לפי לולאת משוב. מעקב המרות שלך הוא לא סתם כלי לדוחות, הוא מערכת החושים הבלעדית של הבינה המלאכותית. כאן נכנס לתוקף חוק הברזל. אם תגדיר פעולה קלה וחסרת ערך כהמרה ראשונית, למשל בוט שהשאיר פרטים או קליק בטעות, האלגוריתם מתייחס לזה כאל הצלחה מסחררת. הוא ינתח את המאפיינים של אותו משתמש. הוא ינתב את כל התקציב שלך כדי למצוא עוד לקוחות כאלה. בלי נתונים נקיים, המערכת תרוץ בעיניים עצומות ישר לתהום. כדי שהאלגוריתם יעבוד בשבילך, אתה חייב להתאים אותו. תתאים את מעקב ההמרות למבנה העסקי שלך. בעסקים מקומיים מבוססי מענה מיידי, שיחות טלפון הן העיקר, למשל מנעולנים או אינסטלטורים. תשתמש במספרים מופנים של גוגל ותציב תנאי של שיחה מעל 60 שניות. זה יסנן לך שיחות ספאם וטעויות. לחיצות על וואטסאפ תגדיר כהמרה בערך נמוך יותר, הן הרי רק שלב מקדים. בקליניקות הלקוח משאיר פרטים באתר אבל משלם בקליניקה. לכן תנטר את כל המשפך. תשתמש ביבוא המרות אופליין, כך תעדכן את גוגל כשפלישה הופכת לטיפול יקר. באי-קומרס בוטיק מוצרים שונים מביאים רווחים שונים. הטמעת ערך דינמי בתשלום תאפשר לך להפעיל טירוס. גוגל יחפש לקוחות שקונים סלים גדולים ויקרים, הוא לא יביא לך סתם רכישות קטנות של מוצרים זולים. בוא נראה דוגמה קונקרטית שתמחיש לך את הסכנה. הסכנה של מעקב שטוח ללא שיוך ערך. נניח שאתה מנהל קמפיין לקליניקת שיניים. התקציב השבועי שלך הוא 3,000 שקלים. הגדרת שתי המרות ראשוניות במשקל זהה, הורדת מדריך PDF וטופס לקביעת ייעוץ להשתלה. הורדת המדריך היא פעולה קלה שפשוט להשיג, בגלל זה גוגל משיג אותה ב-15 שקלים. פגישת ייעוץ עולה 250 שקלים. בלי הגדרת ערכים, הבינה המלאכותית מנתבת לשם את התקציב, כי היא מזהה שהמדריך זול יותר. בסוף השבוע קיבלת 160 הורדות מדריך ורק 2 פגישות ייעוץ. מתוכן נסגר טיפול אחד בשווי 10,000 שקלים. עכשיו נסתכל על התרחיש השני. הגדרת ערך המרה יחסי. הורדת המדריך שווה 10 שקלים, פגישת ייעוץ שווה 500 שקלים. האלגוריתם מבין מיד שפגישה שווה לו הרבה יותר, והוא מכוון את התקציב לשם. התוצאה? קיבלת פחות הורדות מדריך, אבל סגרת 10 פגישות ייעוץ. הן הניבו 4 טיפולים בפועל. זה אומר הכנסה של 40,000 שקלים. ההכנסה גדלה פי 4 באותו תקציב בדיוק, למרות שבמערכת נראה שיש פחות המרות בסך הכל. בוא נדבר על 2 מלכודות קריטיות ואיך אתה פותר אותן. המלכודת הראשונה היא סערת לידים של ספאם ב-PMAX. בגלל שקמפיין PMAX מציג מודעות בכל מקום, בוטים סורקים את האתר ומשאירים פרטים בטפסים שלך. אם גוגל סופר את זה כהמרה, האלגוריתם מסיק שהתנועה מעולה. הוא יפנה לשם את כל התקציב שלך. הפתרון המיידי הוא הטמעת הגנה כמו Cloudflare Turnstile. בנוסף, תעביר את ההמרה הראשונית ללידים מוסמכים מה-CRM. אל תספור את עצם השארת הפרטים הגולמית. המלכודת השנייה נובעת מחסימת עוגיות צד שלישי. החסימה הזו גורמת לאובדן של 10-20% מהנתונים. כדי לפתור זאת, חובה להפעיל המרות משופרות. כשהמשתמש משאיר פרטים, המערכת מצפינה אותם. ההצפנה נעשית בשיטת SHA 256. הפרטים נשלחים לגוגל באופן מאובטח. גוגל מתאים את הפרטים למשתמשים המחוברים שלו. ככה אתה לא מאבד נתונים קריטיים לאופטימיזציה. הגענו לשלב המעשי של השיעור. תעצור עכשיו את הסרטון ל5 דקות.
תענה על 3 השאלות הבאות עבור העסק שלך. קודם כל, תרשום את כל דרכי הפנייה של לקוחות באתר שלך, האם זה בטלפון, בוואטסאפ או בטופס. דבר שני, תקבע לכל אמרה ערך יחסי. למשל, שיחה ישירה תזכה ל100 נקודות, השארת פרטים תקבל 50, וקליק לוואטסאפ 20. דבר שלישי, תזהה את שלב המפתח ב-CRM שלך, השלב שבו הליד הופך ללקוח מוסמך או משלם, אותו נגדיר ליבוא אופליין בהמשך. תיקח את הזמן לכתוב את הדברים, תמשיך בסרטון ברגע שתהיה מוכן. בוא נבדוק את ההבנה שלך עם תרחיש מהשטח. קליניקה אסתטית רוצה לקדם טיפול יקר של פיסול פנים. בקמפיין מוגדרות 2 המרות ראשוניות במשקל שווה. הורדת מדריך טיפוח ביתי ב10 שקלים, וטופס קביעת תור ב200 שקלים. מה לדעתך יקרה לתקציב הקמפיין? האם גוגל יבין לבד שקביעת תור רווחית יותר וישקיע בה? או שהמערכת תרוץ אחרי המדריך הזול ותזניח את התורים? התשובה הנכונה היא ב'. בלי הגדרת ערכים, גוגל לא יודע מה הערך העסקי של ההמרה, כי הוא רואה רק מספרים יבשים. הוא יעדיף להביא לך מאות הורדות מדריך זולות. כך הוא יציג יעילות מדומה, אבל הקליניקה שלך תישאר ריקה מלקוחות משלמים. נעבור למבדק השני, והפעם בנושא ספאם ובוטים. נניח שקמפיין הפרפורמנס מקס שלך מוצף בלידים מזויפים. בלוח הבקרה של גוגל, הכל נראה מדהים. כמות ההמרות מזנקת, והמחיר לליד צונח. אבל במציאות אתה מקבל רק שמות ג'יבריש וטלפונים מומצאים. מה הדרך הנכונה ביותר לפתור את המשבר? האם עליך להטמיע קפצ'ה מתקדמת באתר, ולהעביר את ההמרה הראשונית ללידים שעברו סינון ב-CRM, או להמתין שגוגל ילמד לבד לסנן את הבוטים? התשובה הנכונה היא א'. אם לא תתערב, האלגוריתם ימשיך לרדוף אחרי בוטים. הוא בטוח שהם לקוחות מעולים. אתה חייב לחסום את הבוטים בעזרת קפצ'ה. תפסיק להגדיר מילוי טופס פשוט כהמרה ראשונית. במקום זאת, תדווח לגוגל באמצעות יבוא המרות אופליין. תדווח רק על לידים שסוננו ואומתו ב-CRM שלך. בוא נסכם את מה שלמדנו היום. מעקב המרות הוא כבר לא סתם כלי למדידת תוצאות. הוא מערכת החושים שמנווטת את הבינה המלאכותית של גוגל אדס. כדי להצליח, אתה חייב להימנע ממלכודת המשקל השווה. תגדיר ערכים יחסיים לכל המרה. ככה האלגוריתם ידע לאילו פעולות לנתב את התקציב שלך. תשתמש ביבוא המרות אופליין. זה ידווח למערכת על עסקאות אמיתיות שנסגרו ב-CRM שלך. תגן על התפסים שלך מפני בוטים, כי הם עלולים להרוס את הלמידה של האלגוריתם. ולבסוף, אל תשכח להפעיל המרות משופרות. כך תוודא שאתה לא מאבד נתונים יקרים בגלל הגבלות פרטיות של הדפדפנים. יישום של העקרונות האלה הוא כל ההבדל בין קמפיין שמבזבז תקציב לבין מנוע צמיחה רווחי. ניפגש בשיעור הבא. את ההנחיות הטכניות המלאות ואת הכישורים למשאבים תמצא בעמוד הקורס. שם מחכה לך גם פרומפט ייעודי שיעזור לך להשתמש בג'מיני. בעזרתו תתכנן את מערך ההמרות והערכים לעסק שלך. העקרונות האסטרטגיים שלמדת כאן ילוו אותך לאורך הדרך. ניפגש בשיעור הבא.